כולם, אני הדוכיפת, הציפור הלאומית של ישראל. בחרו בי להיות אהובת הציפורים, הציפור שכולם חושבים שהיא הכי הכי חשובה. יש לי מקור ארוך וצר, יש לי נוצות ג'ינג'יות כתומות על הראש, יש לי גם כנפיים בצבעי שחור ולבן. אני מאוד אוהבת ללכת, לדלג ולקפוץ. אני אוהבת מאוד מאוד לאכול תולעים שנמצאות בתוך האדמה. הציפור הלאומית של ישראל.